אנחנו נעבור להכיר את השעון של בית האב הראשון. הנה זה נראה ככה. הנה הלוח של השעון, ויש לנו את הלוח המקורי. הישן, נכון, הראשון. יפה. ושם, הנה, את רואה את לוח השעון הזה? הוא אצלנו, חבר'ה, אנחנו הבאנו אותו. עכשיו, מעבר לקיר, יש מנגנון. לכל שעון יש מנגנון, נכון? הנה המנגנון. משפצים אותו ומביאים אותו למצב של עבודה. רוצים שאני אפעיל? כן. עכשיו אני הולך להפעיל אותו ככה באופן מלא, בפעם הראשונה. זה נקודה היסטורית עכשיו, מה שאנחנו עושים. אני מקווה שלא...